אשרינו שזכינו לביקור בעל הבית שלנו, הוא בעל הבית על כל ארץ ישראל, על כל העם האנושי בציון, והוא מרשה לי ללמד פה, וזאת הפעם השנייה שהרב מגיע לכאן, ואמר רב, אשרינו שיש לנו, שחזרנו לארצנו, אשרינו שאנחנו בונים את ארצנו, אשרינו שיש לנו צבא, ומעל הכל אשרינו שיש לנו תורה, ויש לנו נשמה, ויש לנו רב רבנות ראשית של המדינה. יש אנשים כידוע שמנקרים יומם ולילה את הרבנות הראשית, לא שור תם, שור מועד, אבל אנחנו פה כדי להגן. אנחנו שמחים שיש לנו רבנות ראשית, אנחנו מודים לשם, אנחנו שמחים שיש לנו רב ראשי שהוא צדיק וגאון וענב. לולי פינו מלא שיר הקיים, אין אנחנו מספיקים להודות לקדוש ברוך הוא על כך. אנחנו גם שמחים שיש לנו בתי דין במדינה, כגון הרב ארי גוריאל, שהוא גם תחת פיקודו של הרב הראשי המודום. ואנחנו שמחים, ברוך השם. זה סימן שהקדוש ברוך הוא שמח, רוצה שנחזור וניבנה מארצנו. ומי שיפריע לרב הראשי, לרבנות הראשית, אנחנו נלחם כדי שהרבנות תישאר על עומדה. ואני מקצר, החצוצרות מקצרות והשופר מעריך, ואני אשב לי בשקט כדי לרשום כל מילה של הרב. גם הרב אריק ידבר טיפה, הוא לא רוצה טיפה, כדי שהרב, לא בגלל שזה חשוב, זה לא חשוב לעומת דברי הרב, אבל כדי שהרב יוכל לנוח טיפה. טוב, אנחנו יותר ממאושרים. ברשות כבוד הרב הראשי מרן הרב יוסף שליטא ברכה דאבוה, אתם צריכים לדעת, אנחנו פעמיים בשנה מתכנסים לימי עיון, כמה ימים של לימוד. לא תמיד זה מעניין, לפעמים הנושאים שהדענו בהם כבר פעם שנייה ושלישית, אבל ברוך השם בכל יום יש לפחות שיעור אחד, מי שמציל את היום, מי שפותח, מרן הרב. ולמחרת זה בדרך כלל הרב אריאל אדרי מציל את היום. הרב הזכיר את הרבנות הראשית. כשהרב, הרב זצ"ל, הרב קוק, הקים את הרבנות הראשית, כן? לא כולם הבינו, ויש שחשבו שהם צדיקים יותר, ויש להם דרך טובה יותר. ומה פתאום שיהיה לנו רבנות ראשית מרכזית? וכך כותב הרב, היה הרב מינה רב בחיפה, אז
והיו שרצו לשים עוד רב משלהם, מטעמם. הוא יהיה לו כשרות, ויהיה לו לעשות אלטרנטיבה לרבנות הראשית. כותב להם הרב מכתב בה' באלול תרע"ב. מצאתי לנפשי חוב קדוש, להאיר את לבבם הטהור, על דבר אשר שמעתי שנמצאו בעדת קודשם אנשים אשר עולה על לבבם מחשבה להרים יד במעוז הרבנות, שהיא יסוד הדת והיהדות בכל מקום, ובפרט בארץ הקודש, וחושבים לעשות חלילה מחלוקת ולהושיב עוד רב בעירם, במקום אשר נקבע והוחזק בחזקת קודש, כי הרב הגאון הוא יהיה הרב מרא דאתרא. הנני בא בזה להזכיר ולהזהיר, שחלילה חולינו לכל אשר בשם ישראל יכונה, לחשוב מחשבת פסול כזאת, אשר לא יעשה כן בישראל, ואלה אשר יעיזו חס ושלום להיטפל דבר עבירה חמורה כזאת של השגת גבול הרבנות, וקל וחומר אותו אשר יתקנה בשם רב, אשר יועיל לקבל עליו עסק ביש זה, הרב רומז פה, הוא עושה דבר כזה, אפשר לקרוא לו רב. ידעו שנתפסים הם בארור משיג גבול רעהו. עד כדי כך. הרב קוק, שכחת שאתה מכיל? שכחת שאתה קוקניק? הרב יראה כמה פעמים מחה על קדושת השבת ועל מרא דאתרא רק בקרח הזה. הוא לא היה יכול לסבול את זה. הוא הקים את הרבנות ותמך בציונות כמובן, וראה את הדרך הארוכה שהשם מביא לפנינו. אבל הרבנות הראשית בראש ובנשמת כל המפעל. לכן הרב אומר, ידעו שנתפסים הם בארור משיג גבול רעהו, וצובה מרבנן קודש בריך ותבה בעיקרי, קל וחומר הרבנות הראשית. וכאשר הרבנות היא המוסד לעמוד דת הקודש ועמוד השלום בישראל, כל השולח יד בכבודה לא ינקה ואין מכילים מקיפים בחילול השם. אנחנו תלמידי הרב קוק והרב ציודה והרב צביטאו והרב מרן ראש הישיבה הרב שלמה אבינר, כל הרמים, אנחנו המשתתחים ואוחזים בשולי גלימתם של הרבנים הראשיים לדורותיהם, ודאי כבוד כל הדיינים. אין פסק דין שנכתב, כתבת פסק דין, לא הבאת את פסקי הרב עובדיה, לא כתבת כלום. ולכן אנחנו מאושרים ושמחים שהרב הועיל לבוא למסור דבריו פה, מתנצלים על המרחק, אבל בינתיים יש פה עוד כמה שכנים שמצופפים את המקום. במהרה יבוא משיח צדקנו שנולד 5 שעות אחרונות של 9 באב, ובפעם הבאה שהרב יבוא שנה הבאה כבר יהיה פה יותר מרחב, יותר שקט ושלווה. כבוד הרב, חזק בוא. הרמקול? חבר. אני אשב. כבוד ראש הישיבה, מרא דאתרא, ועוד הרב שלמה אבינר, השם ישמרו וחייהו, הביא לי עכשיו ספר, שאלתי אותו איזה מספר זה, אמר לי, 140, בין פרט הספר. עשה עוד כהנה וכהנה. נשב על התורה ועל העבודה. כבוד הדיין החשוב, גאון רבי אריה, מחשובי הדיינים שלנו. ברוך השם, יש לי חלק בבהרה שלו, הוא יודע. ברוך השם, אנחנו מתגאים בו, שמחים בו, שעוד יעלה מעלה-מעלה. יש על בדין, יש רעבד, יש בדין הגדול, עוד מעלה-מעלה. זכה להביא תורה ולהדירה. מבריחים יקרים, תלמידים חביבים. אני אדבר דבר, נושא כללי, שלא קשור לתשעה באב או לפסח או לחג מסוים, משהו כללי. יש בגמרא עבודה זרה בדף זין עמוד א', תנו רבנן, חכם אחד אומר מותר, חכם אחד אומר אסור. יש שני רבנים בעיר, אחד אומר מותר, השני צועק לו אסור, גבל, קראת, מה אנחנו הציבור אמורים לעשות? אחד אומר מותר, השני אומר אסור, אסור גמור, לא ראיתה, מה אנחנו צריכים לעשות? אם אחד גדול מחברו בחוכמה ובמניין, לך אחר הגדול. אם אחד גדול מחברו בחוכמה, יודע תורה הרבה, היום בישיבות, מדבר על הישיבה הזו,
אני מדבר אופק כללי. היום אין את השאיפה של ידיעת התורה. יותר חשוב בחור שיודע לפלפל, לקשות, מה הגדר פה, וכל מיני קווצ'ים לעשות, מה הגדר פה ושם. יותר מדי. בסדר, צריך עיון, ברוך. הנה במשית עיון. יותר מדי. זה בא לחשבון ידיעת התורה. ומי שיודע הרבה תורה, הם אפילו מזלזלים בו. זה לא היה פעם ככה. בדורות הקודמים, מרן האבא סיפר לי שהוא בחרותו, הוא למד כאן, בפורת יוסף, בעיר העתיקה. אבל היה בעיות בלילה של ביטחון, לא היה כמו היום ברוך השם, ולפני כמו מדינה. לא היה שומרים, לא היה שום דבר. הסדר שלישי לא היה בישיבה, יודעים עד שעה שש, שבע, וזהו, לא היה. נו, מה יעשו הבחורים? חלק היו בבית, חלק יכול ללמוד בכל מיני ישיבות. הרש עמיתה איתון, הרב דוד שלוש, הרב חיים דוד הלוי, הם היו לומדים במרכז הרב. חלק היו לומדים בישיבת חברון. מרן האבא היה הולך כל יום, אחרי שהוא גומר את תורת יוסף, הולך לישיבת חברון, עד שתיים, שלוש בלילה, והוא סיפר לי, אומר, הפקיעות בזמנו חפקה זרועות עולם. היית מראה באצבע, זה סדר נשים מהלך. הוא היה בחור תפל סדר נשים, טובות, טיטים, נשים, דמות, מכל המפרשים, תוספות, מפרשים, רוצים איזה משהו לדון בנושא של הלך, שואלים אותו. זה סדר נזיקים מהלך, זה סדר מועד מהלך, זה סדר קודשי מהלך. מהפקיעות בזמנו חפקה זרועות עולם. היה תחרות בין הבחורים, מי יסיים שס. היו מתחתנים בגיל מבוגר. לא התחתנו צעיר, 27, 28. מרן, באופן יחסי, הוא מתחתן צעיר. בגיל 24 התחתן. כשאנחנו היינו צעירים, מרן זה עזר להתחתן. הוא דעתו בגיל 20, 21, כבר התחתן. אז אחד הבנים פעם, העיז, אמר לו, אבא, מה אתה מחץ עלינו? אתה התחתן בגיל 24, מה אתה רוצה מאיתנו? מה אני אעשה? לא רצו אותי, מה אני יכול לעשות? היה אז את השאיפות האלו לדעת את השס, לדעת בפלי, לדעת ירושלמי. היה תחרות בין הבחורים, כמה פעמים כתוב בגמרא כך וכך, כמה פעמים זה. היה, ידיעת התורה, זה היה בראש מעייניהם של הבחורים. היום זה קצת ירד, צריכים להחזיר התורה לירושלים. לדעת שתורה שלנו ארוכה מן ים. אדם שלא יודע תשובות, לא יודע פוסקים, חבל. יכול לשחק על החוב בצורה לא נכונה. תראו, אני אגיד לכם דוגמה למשל. כולם מעריכים את הרב חיים קניבסקי. חס ושלום, לא באים לזלזל בו. אבל תראו דוגמה. שאלו אותו שאלה. זה כתוב בספרים, אדם שהרופא אומר, אם הוא יתענה בי"ז בתמוז, הוא לא יוכל לתענות בתשעה באב. מה עדיף? שיתענה מה שבא לפניו, הראשון, י"ז בתמוז, או תשעה באב. אם הוא יתענה בצום גדליה, הוא לא יכול להתענות ביום הכיפורים. מה יתענה? צום גדליה, יום הכיפורים. שאלו אותו, אמר להם, יתענה בתשעה באב. זה יותר חמור, שם חמישה עינויים, יתענה בתשעה באב. כמובן גם כיפור, כיפור אפשר להבין כי זה דאורייתא. אבל ששניהם דרבנן, יתענה בתשעה באב, כי זה חמור יותר. ככה פסק. הסברה אולי, הוא צודק. אבל החלה מקמתו אותו. יש בשדה חמד, דבר על זה, מביא להקת ראשונים. לא נדבר על אחרונים, גם מביא כמה אחרונים. מביא ראה מתוספות, מביא ראה מהרמב״ם, כמה מקומות, כותב מפורש, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אפילו במצווה קלה, והשני מצווה חמורה. בא לידך עכשיו, צום גדלי, סליחה, 17 בתמוז, תצום. לא תוכל לצום אחר כך בתשעה באב, אחר כך אתה תנוס, חמנה פטרה. מה שבא לידך, אפילו שזה קל יותר. היום הכיפורים, הנה חינם, יש לדון כי זה דאורייתא, זה חמור יותר, בסדר. אבל 17 בתמוז, בתשעה באב, למרות שזה יותר חמור, שניהם דרבנן, מה שבא לפניך. יש תשובות הרדב"ז, לפני 550 שנה. גם הוא כותב ככה, שיצאו מיד מה שבא לידו. אנחנו ערכנו את זה בספר החדש, לא יודע אם הגיע לכם, על ארבעת העניות. עכשיו ערכנו בזה הרבה, הבאנו כמה פוסקים, וכל זה נעלם מעיניו של רב חיים קניבסקי. נו, אדם, מספיק, לא מספיק הספרות שיש. לא די בזה, צריך גם לדעת פוסקי, לדעת. שיפתח שדה חמד, שיפתח רדב"ז, שיפתח כל מיני אחרונים. לא. הוא כותב אחד המקומות, רב חיים קניבסקי, הלכה כבתרי. ולכן החזון איש הוא כמו מר הדיאטרה בכל ארץ ישראל, ואסור לחלוק על החזון איש, ואסור לסטות לדבריו, צריכים כולם להיות חזון אישניקים. זה מה שהוא כותב בכמה מקומות. ויש ספר, דעת יהודה, מביא את זה גם כן. הרב יודקה, השם שלו, שפירא.
היה לו תלמידיו של החזון איש, ראש כולל החזון איש. למה הוא כותב ככה? הלכה כבת ראה. הלכה כבת ראה, אז לפי זה יבוא גדולי הדור, נגיד, עכשיו הוא הקריא לנו את הרב קוק, יבוא איזה מישהו פה, הלכה כבת ראה, יחלוק עליו, יחלק עליו. הלכה כבת ראה, יש לנו את השולחן ערוך, מרן והרמה. יבוא מישהו, לא, אנחנו חולקים על השולחן ערוך, חולקים, הלכה כבת ראה. הרדב"ז, שוב פעם, נעלם ממנו תשובת הרדב"ז. יביאו את נושא הכלים של השולחן ערוך על הרמה, בחושן משפט, בסוף סימן, כ"ה. מביא מעריק, מביא כמה פוסקים, הם כותבים, הלכה כבת ראה זה בתלמוד, או בקדמונים, אבל לא אחרי שנחתם התלמוד, גם בגאונים, רואים אחר כך בגאונים, אנחנו מסתכלים, מתי היה רבי גאון, מתי היה רב שירה גאון וכבת ראה, אין דבר כזה. מתי היה עריף, מתי היה רבם, הלכה כבת ראה, לפעמים הלכה כמו עריף, לפעמים כמו הרבם, תלוי בכללי הפסיקה שיש לנו, זה לא כלל, דקה בתלמוד אין מהלכה כבת ראה. שוב, רואים, הם לא יודעים את הרדב"ז הזה. אם הוא יודע את הרדב"ז, מה הם כותבים? אם אחד גדול בחוכמה ובמניין, איך אחד גדול? חוכמה ובמניין. חוכמה כבר לדעת את התורה, לדעת פוסקים, שוטים, לדעת רבי עקיבא איגר, גם סופר, לדע ביהודה. התורה שלנו ארוכה מניין. אדם יודע, הוא גדול יותר מחברו. מה זה במניין? חוכמה ובמניין. לא מניין השני, זה זקן לבן, זה זקן שחור. מה זה משנה הזקן? יש אדם שהוא צעיר והוא גדול בתורה מאחרים. אלא מניין התלמידים. כמה שיש תלמידים יותר, הם מקשים על הרב. איך אמרת ככה? יש תוספות נגדך, יש רבן נגדך. הוא צריך להעיין, צריך להשיב להם. הוא נהיה חריף יותר נהיה בזכות התלמידים. אם האחד גדול מחברו, אחד אומר מותר, אחד אומר אסור, ואחד גדול מחברו בלי חוכמה ומניין, לך אחר הגדול. מה יהיה אם שניהם שווים? שניהם גדולים. גדולים פשוטים, גדולים זה. שניהם גדולים. גם במניין התלמידים, שניהם ראשי ישיבות, יש להם תלמידים, הכל. מה נעשה עכשיו? או היום בימינו, שהצעירים, אפילו האברכים, לא יודעים להבחין מי יותר גדול מזה. כולם יודעים להבחין, זה יש לו שתי כפתורים וזה יש שתי כפתורים. זה יש גלימה, זה יש גלימה. מי יותר גדול? לא יודעים להבחין. יש לו שם קצת שכל, בראש, לא משוחד. אז הוא מסתכל בספרים, בספרים שקיבלו, תראה מה הגדלות של זה, מה הגדלות של זה, יודע מי יותר גדול. אבל כולם יכולים להבחין את הדברים האלו. מה יעשה אחד כזה? שלא יודע מי יותר גדול. אמר רבי יהושע בן כורחה, אם חולקים בדבר דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא. חולקים בדבר דרבנן, ספק דרבנן לכולם. ומתי? או שניהם שווים, או שאנחנו לא יודעים מי יותר גדול. דאורייתא חולקים, מחמירים. דרבנן חולקים, מקילים. זה הגמרא בעבודה זרה דף זין, ובתוספת שלא הוספתי, כן? זה כתוב את הכל שם. אבל זה מה שבקיצור, זה הרעיון. הראשונים, הרדב"א, רשב"א והר"ן, שלושה ראשונים. הם מקשים במסכת לבמות, בדף י"ד עמוד ב', מקשים מהגמרא שהזכרתי עכשיו, עבודה זרה דף, נו, ז' עמוד א', בגמרא בעירובין, ו' עמוד ב', שם כתוב כך, תניא, הרוצה לעשות כבית שמאי, יעשה, רוצה לעשות כבית הלל, יעשה, אבל לא יקפץ, מי שמקל, יחפש, אם מקל הפער, מקלו יגיד לו, בית הלל, אני בית הלל עכשיו, בית שמאי, אני בית שמאי עכשיו, בית הגמרא זה נקרא רשע, אבל יש לך מה לסמוך, פעם בית שמאי, פעם בית הלל, הוא מחפש את הקולות, לא מחפש הלכה, ולכן הוא נקרא בגדר רשע. או יש אחד שאוהב להחמיר, רוצה לעבור לגור בבני ברק, תחפש מי שמחמיר, יעשה כמותו. פעם בית שמאי, כמותה, פעם בית הלל, כמותה. זה כסיל, אומרת הגמרא, טיפש. אם כבית שמאי, בכל ההלכות, קולות וחומרות. אם כבית הלל, בכל, קולות וחומרות. זה הגמרא, ירובין דף, רב עמוד ב', נכון? שואלים הראשונים, למה לא כתוב? אם חולקים בדאורייתא, תחמיר. בית שמאי ובית הלל, שניהם גדולים. הלל ושמאי, שניהם גדולים. חולקים בדאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא. חולקים בשל סופרים, לך אחר המקל. כמו שהגמרא, עבודה זרה, זין אמרה, גם פה, קח תגיד הגמרא. כל אחד מהראשונים מתרץ תירוץ אחר. אם אחד שאני אלך, תפתחו את הרשב"א, את הרדב"א בעיקר, תפתחו. כל אחד שהוא דרך אחרת. יש, אני אגיד דרך נוספת. אחר יש תירות הראשונים ודרך נוספת. יש מחלוקת מפורסמת. כל בן תורה ודאי יודע את המחלוקת הזו. אם ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא או מדרבנן. בתורה רצינו להביא קורבן השם תלוי. על מה זה בא? על ודאי? זה חטאת. אלא על ספק, השם תלוי. תלוי, ספק עשה עבירה או לא עשה עבירה, השם תלוי. וכן ראינו סוטה שהיא נטמאת ברשות היחיד, מביאה קורבן
בספק, עוד לא לתמת. ומביאה מים המרירים, בודקים אותה, לתמת, לא לתמת. איך אתה מביא חלין לעזרה? מה אתה רואה מכאן? שתי הדוגמאות שהזכרתי, שספק דאורייתא לחומרה, זה מדאורייתא לחומרה. לכן מביאים קורבן. אם היה מדרבנן, מדרבנן יש קורבן, איך אישר? צד שני, אמרה בקידושין, עין ג' עמוד א', אמרה אומרת, לא יבוא ממזר מכאן השם. ממזר ודאי, הוא דרך אמר החמנה. אבל ספק ממזר, מותר. מעלה עשו ביוחסין, מדרבנן. זה בניין האב, לכאורה, כל התורה כולה. התורה אומרת, עשו לכל חזיר, חזיר ודאי עשו לכל. יש לי אוכל ואני מסופק, מה זה האוכל הזה? כשר או לא כשר? מהתורה זה מותר לך לאכול. חכמים עשו מעלה, כל ספק בדאורייתא תחמיר, מדרבנן תחמיר. זה לא מדאורייתא תחמיר. זה לומדים את זה מממזר. מה עדיף ללמוד? ממזר או מהשם תלום? זה הוויכוח שיש בין הראשונים. יש רוב הראשונים, רש"י, תוספות, הרשב"א, הר"ן, הר"ן זה בשתי מקומות, פרק כמה דקידושין בסוף, שורות הרחבות, וגם כן בתשובות הר"ן בסימן נון א'. הוא סובר שספק דאורייתא לחומרה זה מדאורייתא לחומרה. התורה רוצה שתאכל אוכל שמאה אחוז שזה כשר. יש לך ספק אולי טריפה, אולי לא טריפה, מהתורה אתה צריך להחמיר. מה שכתוב ממזר זה גזרת הכתוב. לא לומדים ממזר, לומדים מישב תלוי ולומדים מסוטה, לא לומדים ממזר. זה סוברים ראשי, שפות, הרשב"א, הר"ן, הרמב"ן, הרבה ראשונים. מאידך, הריף, הרמב"ם, הראש, שלטות דרב החי גאון, ודוד, בונפיל, פסחים דפיות, הרעבד, המאירי, בנו מאיר המאירי, כל אלו סוברים, ספק דאורייתא לחומרה זה רק מדרבנן. מאיפה לומדים? לומדים את זה מממזר. מה הם יענו על השם תלוי? התשובה היא פשוטה, יש לחלק. ואין יקבע איסורה, אלא יקבע איסורה. קריטות, בדף כ"א עמוד א' למעלה, שמחלוקת בתנאים. כשאדם אכל בשר, ספק חלב, ספק שומן. יש חתיכה אחת, לא יודע מה אכלתי. אולי זה בכלל היה שומן, מותר. לא בתשעת הימים, כן? סתם שער השנה. אולי בכלל זה היה שומן, אז אכלתי כשר. ואולי זה היה חלב. לא היה קבוע פה איסור, היה חתיכה אחת. זה מדרבנן וחומרה. מה שהתורה אמרה לביא השם תלוי בעקבה איסורה. היה פה שתי חתיכות, אחד חלב ואחד שומן. אכלתי אחד מהם. תקח את השני, המעבידה בבית וגן, תבדוק מה זה השני. כנראה הכלב אכל את השני. אז זהו, אין שום דבר לברר. ואני אכלתי חתיכה אחת. מה אכלתי? חלב או שומן? לא יודע מה אכלתי, אבל היה קבוע פה איסור. ברור שהיה פה איסור, היה פה חלב. זה נקרא עקבה איסורה, קבוע פה איסור. ויקבע איסורה, ספק דאורייתא לחומרה דאורייתא, וזה צריך להביא השם תלוי. אבל סתם, כל הספקות בדאורייתא, הם מדרבנן לחומרה. כך סובר הריף, לפני כ-900 שנה, בסוף מסכת שבת, פרק רבי אליעזר דמילה. אצלנו זה דף קוף, למד זין. ספק, קלו לו חודשה או לא? בין תת חודשים או לא? היום יש בדיקות, הוא סתם, הולכים את הדברים האלו, באיזה חודש הוא. אבל אז לא היה דברים האלה, לא ידעו האם 8 חודשים, 7 חודשים, לא יודעים מתי נולד התינוק הזה, באמת. האם קלו לו חדשה, יושב 7. אם קלו לו חדשה, גם כן פותר מחליצה, פותר מייבום. ואם לא קלו לו חדשה, אז לא. אומר הריף, לגבי אבילות דרבנן, אכילו בה רבנן. לגבי ייבום דאורייתא, אכילו בה חכמים. שון הריף, אכילו בה. החכמים יקלו בזה. זאת אומרת, זה ספק דאורייתא. היא צריכה ייבום או לא, צריכה חליצה או לא צריכה חליצה. זה דאורייתא. אכילו ברבנן. מה אתה אומר מכאן? שהריף סובר, ספק דאורייתא לחומרה, זה מדרבנן. אפשר לטפל בראיה הזו. אחרי שאני אלך, שוב בלילה, תטפלו בראיה, זה ראיה, לא ראיה, חייב לטפל. אני רק אומר לכם. עוד יש ריף במקום אחר. קידושין בדף א' עמוד ב'. נתנו ואמרה היא. אתם יודעים, בחתונה, בדרך כלל החתן נותן את הבעל, והוא אומר, יש דבר חדש היום, גם אצל הדתיים, שהוא כאילו מציע לה שידוך נישואים, החתן בא לבית, מציע לה נישואים, ומביא לה את הבעל. זה בעיה, לא כדאי לעשות דבר כזה. או שאני הצעתי שיגיד בפורש, את הבעל זו מתנה בשבילך, לא, לא לשם נישואים. יגיד בפורש, אז אין בזה בעיה. נותן סתם, אחר כך נפרדו, שבוע לפני חתונה נפרדים, היא צריכה גט, לא צריכה גט.
קידושים וקידושים, יש מה להיכנס לבעיות. לכן נגיד מפורש, זה מתנה בשבילך, סוגנות, אבל לא לשם, לא לשם קידושים. יש עוד דבר, החתן נותן את הבעל, יש שוויון זכויות מוחלט. אז גם היא צריכה לתת את הבעל. הייתי כמה פעמים באיזה חופות, שאנשים מסורתיים, וזה פשטות, אחרי שאתה נותן את הבעל, אז הקלה, עצרתי את זה, תתני את זה לפני שבירת הכוס, שם תתני את זה. עכשיו לא, עכשיו היה החתן נותן, זה משלם למסורת שלנו. מסורת שלנו, החתן נקדש, החתן נותן את הבעל, לא, עושה חדשות, בא מלחמות. רוצים לחכות את הרפורמים, קונסרבטיבים, לחכות אותם, בשביל מה? כל דבר שזה קצת חיקוי לרפורמים, אנחנו מתרחקים בדבר הזה. יש דברים שאולי זה מותר, אין בזה בעיה הלכתי, אבל צריך להחיק מן הכיעור ולדומה לו. כמו שאמרתי, לפני שבירת הכוס, אחרי שיברכו את הברכות והתעמו מהיין, תבואו תתן לו את הבעת, אבל מה שירות תתן לו. אבל לפני כן, יש בעיה. נתנו ואמרה היא, לבעת הוא נתן, היא קפצה, הייתה אישה ככה חזקה, רוסלי, קרצה, תקרש את העלי. הוא לא אמר כלום, מסכן, לא הספיק לדבר, דבר דברה. מה הדין? קודשת או לא מקודשת? הנתינה והנירה מעקר, הוא מספיק הנתינה, תקו. אומרת הגמרא, ספקה הוא וחשיב לנו מדרבנן. עריף והראש, שניהם, העתיקו לשון הגמרא. חתנו ואמרה היא, ספקה הוא וחשיב לנו מדרבנן. בא הרן, בשורות למטה. בבקשה על הריף, איי לישנה לא ברירה לי, איזה לשון זה? ספקה, ספק קידושין, צריכה גט, אם מישהו אחר איתן הקידושין באמצע, צריכה גט משניהם, וחשינה מדרבנן, וספק קידושין זה דאורייתא, מה זה מדרבנן? תראה הרמב״ם, טוב עשה, הוא כתב, הרי זה ספק קידושין, לא כתב חשינה מדרבנן, ובבקשה על הריף. בית יוסף, יש לו שיטה לקידושין, בסוף שוט בית יוסף. מי שיקרא את הספר, את סוף הספר, יראה איך נודעו פעם גמרא. פירשו את הסוגיה בכמה אופנים. כך וכך אופנים. עוד שישה, שבעה אופנים. אומרים רבנו אריזה, כבר היה היועצת שלו, רבנו אריזה היה מפרש כל סוגיה, שישה אופנים על פי הפשט, אופן אחד שביעי על פי הקבלה. הוא שקרא למערכו, המערכו לא רצה לבוא אליו התחלה. הוא צעיר היה. אריזה, זה כמה, 30 וכמה, ואמר, הוא היה זקן. הוא הגיע מקובל גדול, להריג, הוא לא מכיר אותו, לא רצה ללכת עליו. יום אחד שלח אליו שליח האריזה. הוא היה בסוף העמידה, אלוקאי ניצור. הוא תפס אותו, התלמיד הזה, הוא תפס אותו ביד, היה באמצע העמידה. תפס אותו, שלח אותי הרב שלי, אל תקבל תענית. יש מחר סביב מסכת, אתה צריך לבוא סביב מסכת. ונעה בראש, אז הוא לדבר. בסדר? לא קיבל תענית. גמרת עמידה, אם זה חוכמה של הרבי שלך, אני לא מתפעל מזה, אבל אני אבוא מחר. הולך למחרת, לסיום מסכת של היה אצל האריזה. ואז האריזה השאיר אותו לידו, אמר שישה פירושים על פי הפשט, קרא סוגיה, סוף המסכת, פירש אופן אחד, ועוד אופן, ועוד אופן, ועוד אופן, לפי האופן השני, מה שנוקשים באופן הרביעי זה מתש הפיר, פיפל, משתגע. יש עוד פירוש שביעי, אבל אני לא יכול להגיד את זה, זה כנגד יום שבת, אתם לא רואים. תחנן אליו במאחר, כל כך נהנה בשישה אופנים. קודם רב, תגיד לי, אופן השבעי. לא, אתה לא ראוי, לא ראוי. לא, לא, למה אני לא ראוי? אני אהיה ראוי. טוב, בסדר. חץ עליו, ואמר לו את הפירוש השבעי. גמר את הסיום מסכת, כולם ברחו, נשארו רבנו אריזה והמאחר. ואז פונה, אומר לו, תשמע, אין לי הרבה זמן לחיות בעולם הזה עוד. באתי פה לעולם הזה בשבילך. להביא לך את כל תורת הסוד, אתה התרחקת ממני. אני רוצה עכשיו שתבוא אליי כל יום, נשב יחד ונלמד, זה שער הכוונות שכתב המערכו, והתורה ששמע מרבנו אריזה. תתחיל לבוא אליו כל יום. בא אליו כל יום, אמר לו, אני שוכח, קודם עומד לי ככה בפירושים. זה דברים שאנחנו לא יכולים להבין איזה נשמות היה להם לאריזה ולמערכו. לקח אותו לכנרת, הגיע לאיזה מקום באמצע, הוא הכניס כוס מים, מיד, כך, זה בעירה של נוריאן. קח תשתה, יחד סגולה לזיכרון, שאתה, שקונה את דורו, שאתה, וככה זכר את כל הלימוד שלו. הוא ראה את גיפותו של האריזה, הרים את הקומה שלו, הסתכל למצח, איזה עבון אני עשיתי. חס ושלום, אתה עשית עבון, חס ושלום, אתה עשה לי ענבה. עכשיו אני יודע מה הגדול של כבודו, גוזרני עליך, תגיד לי איזה עבון עשיתי. יש בידך ספק גזל. ספק גזל בידי, אומר כן, אתה כתוב במצח.
בא למפעל שלו, היה לו מפעל שעושים כיפות, סורגים כיפות, ציפורים, עושים עליהם כל מיני ציורים. קרא לכל העובדים, שם ככה רמה של כסף, מי שמגיש שמגיע לי יותר כסף, שיקום ויקח. אני לא רוצה שישפטי ספק כסף, כל מיני כך. אף אחד לא לוקח. קם יושב ראש ועד העובדים, כבוד הרב, אתה נותן לנו מספיק מזכורת, אנחנו מרוצים, אף אחד לא מגיש בקופה, כל דבר. אני גוזר עליכם. מי שמגיש, מגיע לו יותר, שקום ויקח. כמה איזו אישה על מנה אחת, ככה בשקט, כמה? לקחה כמה מטבעות, צייר בכיס. אותו זו האסיפה, קורא לה אחר כך, המערך הוא קורא לה. תגידי, למה לקח יותר כמה קופותות? תראה, הציפור שאני עושה יותר מדויק מציפור אחר. אני עושה כיפה יותר מדויק הדברים. כל המוסיף של הבני, אני עושה את זה בצורה מדויקת. לכן מגיע לי יותר, לא ביקשתי, אתה אמרת, תקחתי. הוא רץ לאריזה. מה כתוב במצח שלי? ושר עוונך וחטאתך כחופה. נלחק לו עוון לזה. טוב, היה כל סוגיה, לפרש את השש אופנים על פי הפשט, אופן אחד על פי הקבלה. ככה עשה גם מרן לבית יוסף. יש כמה מקומות שמרן לפרש כמה אופנים. תראו בסוף, שיטה לקידושים. הוא מביא את הרן, שיקשה על הריף. מה יקשה על הריף? נתנו גם ספק השם מדרבנן. אם ספק, למה מדרבנן? הוא עונה. סביר עלי להריף, שימו לב, סביר עלי להריף. ספק דורית הלחומרה מדרבנן, ולכן טוב כתב, זה ספק קידושים, נתנו ואמרה היא, וחשים לה מדרבנן, זה לא מדורייתא. הראש העתיק לשון הריף. אתם יודעים שדרך אחד הראש מבוסס על לשון הריף. הוא מעתיק את הריף ומוסיף מה שיש לו להוסיף על הריף. העתיק בשקט, משום השפה. ספק רוב וחשים לה מדרבנן. מה שתפרש בריף, תפרש ככה בראש. זה תירוץ שלי בבית יוסף, אחר כך תבדקו, תראו למה לא אמרתי לכם, אז אני מגלה לכם. זה לא כלל מהלך שלו, מהלך שני שלו, כך הוא מפרש דעת הריף. ולפי זה מה יוצא? שהריף סובר, ספק דורת הלא חומרה, מדרבנן. ספק קרוב לחשילה מדרבנן. אז הריף, וזה הרמב״ם, כזה הראש, גם הרמב״ם, כולם מכירים את הרמב״ם. בסוף פרק ט' הלכות תומת מת, כותב הרמב״ם. כל אלו הספקות אינם מסורים אלא מדברי סופרים, ואין תנה מן התורה אלא בנתמת תומת ודאי. הדבר זה, בין בעיות, בין בשבתות, בין מלכות אסורות, הכל. כל הספקות כולם הם בדברי הסופרים. יש בחידושי רב שמעון שקור, זה מעניין בזה לפעמים? כדאי, לפעמים, לא קבוע, אבל לפעמים צריך להעל בזה. יש לו, זה מחדד את השכל. הוא כותב, בסוף סימן ו' בנוסח הכתובות. תדע, מה שכותב הרמב״ם, שכל אלו הספקות בדברי הסופרים, זה דרבנן. סליחה, זה דאורייתא, זה לא דרבנן. כמו שכותב לכות אישות, קדושי כסף, דברי סופרים, ופרשו סדורייתא, לא כתוב מפורש בתורה, גם זה. פלפל, היה לו קושיות, רבות התומות, תומת מת, היה לו קושיות, ולפי זה תרץ את הרמב״ם. בסוף הוא כותב, כעת הגיע לידי תורת הבית לרבנו הרשב"א, שם הוא, העד העיד בנו, שדעת הרמב״ם, ספק, דורת הלוח אמרה, מדרבנן, מי יבוא אחר המלך? ולכן הוא חזר בו. וזה היה אחד בזמננו, מה היה אומר? יש לו דפוס. ככה היה אומר, אבל הוא קיבל מיד, אמר ככה אמר הרשב"א, קיבל את דברי הרשב"א. נמצא שהרמב"ם סובר, אפשר להעריך בסבר, אני אשאר את הכל בקיצור, הרמב"ם סובר, ספק דורת הלא חומרה, זה מדרבנן. שריף, הראש והרמב"ם. אבא חי גאון, שהזכרתי, כן? הרעבד, הרעבד משיג על הרמב"ם בתומת מת, כל אחד יקרא טוב את ההשגה של הרעבד, הוא לא חולק עליו בעיקר הלכה, וזה פרט צדדי הוא חולק עליו. אבל בעיקר הדבר הוא מסכים איתו. יש עוד רעבד במקום אחר, שם מציינים את הרעבד, שהוא סבר, ספק דורת הלא חומרה, זה מדרבנן. בדוד בונפין, מסכת פסחים בדף י' עמוד א', גם כותב מפורש שזה מדרבנן. אמיר, חידושין דף ה' עמוד ב', משמע שהוא סבר, ספק קרוב וחשינא מדרבנן, סבר, ספק דורת הלא חומרה, מדרבנן. כותב גדולי המחברים, כנראה על הרמב"ן. וכן רבנו מאיר המאילי, גם סבר ככה. איך ההלכה? מי שיספור את הראשונים, אולי יהיה 20-30 שאומרים ספק דורת הלחומרה מדאורייתא, אולי 7-8 אומרים דרבנן. שלא יודע כללי הפסיקה, בחוץ לעיר, נכנס ישיבה גדולה, שור א', לא יודע כללי הפסיקה, אמרו, מה, יש לך פה 30? תגיד, ספק דורת הלחומרה מדאורייתא לחומרה. צריך לדעת כללי הפסיקה. יש לנו עמודי הוראה, הריף, הראש והרמב"ן. בדרך כלל אנחנו עושים כמו שלושה עמודי הוראה, הריף, הראש והרמב״ם. כשהייתי צעיר,
אז אני למדתי, זה שנתיים, שלוש, למדתי בישיבת חברון. היה שם אחד הרבנים, שמו אני לא אגיד לכם, בשיעור כללי, שיעור כללי, שנתיים בישיבה, ועשה צחוק, עשה חוכה ותלולה, מאבי עומר. אני נמצא בין הבחורים. ותראו מה עושה אבי עומר. לוקח 10 פוסקים אומרים ככה, 11 אומרים ככה, 11. פתאום הוא נוסע לקהיר, הוא רואה בגניזה הקהירית, הרב היה בקהיר, הוא רואה בגניזה הקהירית, אז 11 נגד 11. אז מה עושים? נוסעים לרומא, בגניזה שמה, רואים עוד פוסק, 12 נגד 11. אם מוצאים עוד מישהו, מחפשים. כולם, צוחקים כולם. שתקתי, מה אני יכול לדבר? סלקו אותי מהישיבה, מה אני אדבר? אבל אחרי שאני אמרתי לשיעור, באתי לחדר האוכל שם, אמרתי לחברים, אני בטוח שאותו רב, אותו ראש ישיבה, לא קרא, לא שינה ולא שידש מעולם יביע עומר. זה מה שהרב עושה ביביע עומר, עולה מספר לכוכבים, 11 נגד 10, איפה יש דבר כזה? הרב יש לו כללי הפסיקה, או ספק דאורייתא, או ספק דרבנן, או ספק פסיקה, או חזקת חיוב. הרב רואה, אבי עומר ורב רואה כמה שהרב מצרף עוד צירוף ועוד צירוף ועוד צירוף. זה השיטה של הרב, 11 נגד 1. אין דבר כזה. אבל הוא לא למד אבי עומר ועשה מזה צחוק. יש לנו כללי הפסיקה, לא הולכים לפי מספר, הולכים לפי רוב מניין ורוב בניין. מי זה עריף? פשטו רואותיו באלג'יר, בכל הסביבה, מרוקו, אלג'יר. מי זה הרמב״ם? כל מזרח התיכון פשטו רואותיו. מי זה הראש? כל אירופה פשטו רואותיו. 3 עמודי הוראה, זה נקרא עמודי הוראה. בפרט פה יש איתם גאונים, רב חי גאון, ועוד ראשונים, הלכה כמותם. וזה הבן נפקמינה. מה ידין לתת ספק עבר מן החי לבן נוח? אם ספק דורת הלחומרה מדאורייתא, אז גם זה אסור לתת. אם היא דרבנה, דרבנה ליהודי, לא לבן נוח. מה הדין אדם שנשבע, שלא ייכנס, ייכנס למשל, כן, לרובע המוסלמי בשבת, והגיע בין השמשות. האם חל הנדר? יכול להפר אותו? מפירים מדרי מצווה בין השמשות. צריך שיחול הנדר. ספק דורת הלחומרה מדאורייתא, אז חל הנדר. מדרבנן, לא חל הנדר. הר"ן בתשובה, ספרנו מעל כותב, שזה נפקא מינה עם דורת הלחומרה ודרבנן לחומרה. יש הרבה נפקא מינה. עשינו פעם בישיבה שלנו קמפ. זה מה זה קמפ? הולכים לרמת הגולן שם למעלה, ויש שם איזה ישיבות, מערכים אותנו, נותנים את הבניין. כל השבוע אנחנו שם נמצאים. חלק מטיילים, חלק לומדים, חלק מהזמן, כן? לומדים, חלק. אני רציתי להחזיק את הבחורים, שראש עיניים יהיה בלימוד, שלא יסתכלו בחלונות, כל מיני פריצות. בדרך, אני אומר להם, רבותיי, יש נפקא מינה, אם ספק דורת הלחומרה, זה מהתורה או מדרבנן. כל מי שיגיד לי נפקא מינה יקבל 10 שקלים. זה היה לפני 20 שנה, זה היה כסף, 10 שקלים. מי שיגיד לי יקבל 10 שקלים. איזה תחלות היה ביניהם. אז כל אחד עובר את הסוגיה שהוא למד, הנה זה נפקא מינה, הנה נפקא מינה. חלק אמרו דברו לעניין, חלק לא לעניין, אבל אני שומע אותה, בראש עליהם היה בזה. הגענו ל-43 נפקא מינה, למגימה. הגעתי לירושלים, אני אספר למרן האבא, אבא תראה איזה יופי, איזה קמפ יפה היה. אני אומר להם, שנה כל אחד מצא לי נפקא מינה, מה אתם מגיעים? וכשאני הייתי בחור, הגעתי ל-100 נפקא מינה. אמרתי, מתי עשה גם אני, כמו מרן, בעין יצחק, חלק ב', יש פה עין יצחק? יש פה? תראו אחר כך חלק ב', יש שם בדיוק 100 נפקא מינה. חיפשתי 101, קניין מיכאל, לא מצאתי. בקושי שהגעתי ל-100, ממש עוד דוגמה, עוד דוגמה. אבל שווה נפקא מינה. וחשוב עוד לדעת, איך ההלכה? ספק דורת הלחומרה מדאורייתא ומדרבנן, סתם לפלפל באוויר, והנה מסקנת הדברים. אז תזכרו, סופק, דורת, אין את זה בזה באשכנזים וספרדים, אין בזה מרן והרמה. והיה את זה, הייתי אומר לכם, בין הספרדים והאשכנזים, ספק דורת הלחומרה, זה מדרבנן לחומרה, ולא מדאורייתא. כותב הגאון, החקר לב. מי זה היה חקר לב? לא יודע אם אתם מכירים, היה ראשון לציון, לפני קרוב ל-200 שנה, הוא הסבא של רב חיים פלאצ'י. היה אחד מגדולי הדורות שלנו. מי שיקרא את הספר שלו, הוא חוקר חקירה, אביא ראיה, דוחה, עוד ראיה, דוחה. יש לכם את הספר שלו פה? תגידו לראש, מה שקנה לכם את זה? ספר יפה, טענו. מרן אמר לי שהיה בחור צעיר, שמחת החג שלו היה, זה הספר הזה, חקר לב. אני שהייתי בחור צעיר, תפס חברותה, ככה בין הסברים, או בלילות, בוא נלמד חקר לב. לומדים, איזה טענות, היה דפוס ישר, היום עשו איזה חדש, הוציאו איזה טענות, אבל אז היה כל אותיות שבורות, אבל זה ספר נפלא, טענות.
הוא כותב, בחלק א' מיורד העם, מדורה בתורה סימן א', דע, מה שחולקים ביניהם, הראשונים, ספק דורת הלחורה, דורייתא, דבנן, הם חולקים בספק המציאות. יש פה תומה, אין פה תומה. אהילה לתומה, לא אהילה לתומה. ספק המציאות, בזה חולקים ביניהם. פלוגתא דרבתא, שהפוסקים חולקים ביניהם, יש לנו ספק, כולם מדרבנן לחומרה. הוא לא אומר את זה סתם, מביא לזה ראיות, אין לנו הרבה זמן עכשיו, אני לא יכול להאריך. אבל תעיינו אתם, עמדתי את המקור, כן? מדורה בתרה, דורי דעה, סימן א', תעיינו ותראו. מביא לזה ראיות, שפוקטה דרבתה לכולם דרבנה לחומרה. לפי זה אמרתי, עתה שפיר למה אמרו, הרוצה יעשה כבית שמי, בכל. כוליון וחומרון, כבית הלל, בכל. זה פוקטה דרבתה, לא דרבתה, זה מדרבנה לחומרה. לכן, בגמרא עבודה זרה דף זין, בדורת התחמיר, דרבנן תקן, עכשיו זה במציאות. במציאות חולקים ביניהם, ככה אני נפרש את הגמרא. הראשוני, הרשב"א והריטב"א, שתרצו מה שתרצו, מה אם תרצו? עשו קימתא בגמרא, כל אחד יסתכל עליהם, עשו קימתא, גם אני עושה קימתא. לא מדובר פלוגתא דרבתא, לא מדובר פלוגתא במציאות. מילא אין סתירה בין שתי הגמרות. יש עוד תירוץ נוסף, כותב אותו הגאון החזון איש, במסכת יבמות, בסימן קל"ד, סימן ארוך, דיבור המתחיל, אני אתכם פה מסתמך חזניש, אז שאני אלך, תפתחו ותראו. הוא מביא את הריטב"א, שהייתה תשעת הקושייה הזו, אמא שתירץ, כאן אותה חתיכה, כאן שתי חתיכות, הוא מביא, הוא כותב תירוץ מעצמו, חזניש. וראה לומר, שכאן מדובר ברב ותמיד. בית שמאי, שמאי היה לו ישיבה, זה בית שמאי. הלל היה לו ישיבה, זה בית הלל. התלמיד שבא לישיבה של בית שמאי, אמר הדיאטר שלו, ראש הישיבה שלו, זה שמאי, הכל יעשה כמותו. אם הוא חולק על בית הלל בדברים דאורייתא והוא צועק, זה דאורייתא, זה כרת, אל תפחד, יש לך אמר הדיאטרא. זה רב ותלמיד, כמו הגמרא בפרק רבי אליעזר דמילה. אתם מכירים את זה. במסכת שבת בדף קל, קל"ל, שם כתוב שבמקומו של רבי אליעזר, היו עושים כמו רבי אליעזר. היו כורתים עצים, מדליקים אש, מכינים סכין למילה ושבת. גמרא בחולין קט"ו, במקומו של רבי יוסי הגלילי בציפורי, היו עושים כמו רבי יוסי הגלילי, לוקחים פיצה ואז נקניק או שניצל, במיקרו גם, אוכלים את זה ביחד, חם, ומשלים את זה ביחד ואוכלים. למה? דווקא בשר גדי וחלב עמו, אבל לא עוף וחלב עמו. הלכה לא כמו רבי יוסי הגלילי, כמו חכמים, אבל אומר הדיאטרא. אומר החזון איש, כך בית שמאי ובית הלל. כל אחד היה ישיבה. בית יוסף, זה דבר שאני לא ידעתי אותו פעם, יש ספר יוסף בחירי, היסטוריה של הבית יוסף, סיפורים, מאוד יפה. חיבר אותו פרופסור בניהו, הבן של הראשון לציון הרב יצחק ניסים. הוא חיבר ספר יפה, הוא מביא שם מסמכים שעולה מהם שהבית יוסף היה לו ישיבה בצפת 700 תלמידים. הוא לא הגיע לאלף, אבל 700 תלמידים בימים ההם, כמה היה יישוב יהודי בארץ ישראל? כמה היה בירושלים? צפת, חברון, כמה היה? להגיע בתקופה ההיא, 700 תלמידים, מסתנה זה לא היה ישיבה כמו בתקולת של היום, אולי היו באים אחרי צהריים, בלילה, זה לא מסתנה שהיה כמו היום, איפה היו כל המשנים, איפה זה, אבל הוא כותב ככה, בית יוסף היה לו ישיבה של 700 תלמידים. ככה בית שמאי, ככה בית הלל. הרוצה לעשות כבית שמאי, פירוש, מי שרוצה להיות בקהילה של בית שמאי, לך לישיבה של בית שמאי, הוא מרא דעתך שלך. מי שרוצה, לך לישיבה של בית הלל, הוא מרא דעתך שלך. תעשה הכל, כולו הון וחמרו הון, כמו בית שמאי או כמו בית הלל. ועכשיו נבין, אומר החזון איש, מאיפה יצא המושג הזה שהספרדים עושים כמו דעת השולחן ערוך, והאשכנזים יוצאים ביד רמה? איפה יוצא הדבר הזה? ספרדים ככה, אשכנזים ככה, את רוחת לכולנו, מה הדבר הזה? והספרדים, אמר הדעת שלהם, הרב שלהם, הם כמו תלמידים ורב. זה רבנו יוסף קארו. הוא היה מרא דאתרא וקיבלו את כל הוראותיו. הריב"ש, תלמידו של הרב, לפני למעלה מ-600 שנה, היה בסוף הראשונים. הריב"ש כותב, יכולי ציבור לקבל עליהם ועל זרעם ועל זרע זרעם הוראותיו של חכם אחד, כשם שקיבלנו את התורה עמד הר סיני, עלינו ועזיינו, צריך לקבל הוראת חכם אחד. אני אפשר לחלוק על הריב"ש, זה ראשון, אני אגיד לך לחלוקתם, אני אחלק עליו, שונים כמלאכים. על פי דברי הריב"ש, אנחנו עושים הכל כמו דעת הבית יוסף, והאשכנזים הכל כדעת הרמה. אשכנזים זה פחות קצת, כי יש חלק מהאשכנזים שעושים כמו דעת הגאון לוילנה. אם הוא חלק על הרמה, עושים כמו הגאון עושים. היקס כנראה,
ככה עושים, כמו הגאון מווילנה. אני זוכר בישיבה, שהיינו באנו את זה, בישיבה בצעירותינו, היו אוכלים חלב, אחרי בשר, אחרי שעה. אכלנו ארוחת צהריים בשעה שתיים. לא יודע, בשעה שלוש, תופס כוס חלב. מה אתה עושה? בן תורה, מה אתה עושה? אני עושה כמו הגאון מווילנה, מה אתה רוצה? ככה היו עושים. היום, איך כותב השח"ר, שפתי כהן? כל מי שיש לו ריח של תורה, צריך לחכות שש שעות. ברוך השם, היום כולנו מהנהנים. אבל יש כאלה שמתעקשים לעשות כל דבר כמו הגאון מווילנה. היסוד הוא שהאשכנזים, מר הדאטרא שלהם, זה היה הרמה. אנחנו הספרדים, מה יצא לנו מר הדאטרא? היה מרן הבית יוסף. מה המקור לזה? שאלו אתכם, מה המקור לזה? הסתירה בגמרא עבודה זרה, בגמרא העירובין. כאן היה מר הדאטרא, שמר בית הלל, כל ראש שיבה זה מר הדאטרא, וכאן לא היה מר הדאטרא. עבודה זרה דף זין, חכם אחד אומר אותה, אחד אומר אסור, תחביב בדורתיה תקם דרבנן, אין מר הדאטרא, אין פה רב תמיד. יש שני רבנים, שניהם רמים בישיבה, אריה ועוד אחד, חולקים ביניהם, אין כאן מר הדאטרא, אם לא נמצא מר הדאטרא, אז תעשה, דאורייתא תחמיר, בדרבנן תקן. אבל שיש לך מר הדאטרא, זה הגמרא בעירובין. מי שרוצה, יצטרף לקהילה של בית שמאי, ואז עושה הכל כבית שמאי. נדבר על ראש ישיבה שעוסק בהלכה. לא כל ראש ישיבה, היום בדור שלנו בכל אופן, עוסק בהלכה, הם רואים את זה. נסעתי פעם, מעיר לעיר, בראש ישיבה אחת ביקש ממני להצטרף, אשכנזית, מתחכם. והצטרף אותו איתי בנסיעה, כי היה צריך להגיע לאיזה מקום, בבקשה. מותר לפי יכול לקחת רב. אז לקחתי אותו איתי, כל הדרך דיברנו דברי תורה. נדבר איתו מה שאנחנו עוסקים, כל מיני נושאים. סברות, חזק מאוד. התפעלתי מהסברות שלו, אבל לא יודע כלום. חוץ משעס ותוספתי וזה, לא יודע כלום. ממש, אני מתכוון לפוסקים כאלה, לא התכוונת, כן? הוא ראש ישיבה חשוב, בין קרוב ל-70 כבר, הכל, אתה מתחכם, אבל לא יודע לך שום דבר. הכל ספרות, ספרות, הכל באוויר, הכל ספרות באוויר. יש לנו פוסקים יש לנו. מה אומר הרדב"ז? מה כותב הרבי עקיבא איגר? מה אומר החתם סופר? מה כותב נודע ביהודה? יש כל מיני, יש לנו פוסקים, רב פעלים, מה כותבים פתח הדביר? חסר לנו פוסקים? כלום, ממש. מה להם חומה ממילה מסוים עולם. אז תגיד אחר כך זה נקרא מר הדיאטרה? ראש ישיבה נקרא מר הדיאטרה? לפני 50 שנה היה הפסקת חשמל בישיבה שאני למדתי, ובשבת. בבוקר באו פועלים יהודים, עלו בסולמות ותקנו את החשמל. פנינו שחרית, באו תלמידים לראש הישיבה, קמנו מוקדם, שעה 6, וראינו פועלים יהודים ועולים למעלה על העמוד ומתקנים את החשמל. וכל האוכל נמצא על הפלטה. אם לא היינו מתקנים את זה, היינו אוכלים קר. עכשיו אנחנו אוכלים חמים, חם, בזכות מה שיהודים עושה חילול שלנו ושלנו. מה הדין בזה? אז כן, ראש הישיבה הסתבך. אומרת, תרדו למטה, תשאירו אדון עולה, תשאירו כל מיני שירים, תשאירו עד שאני אעיין. תביאו בשנה ברורה. הרי צעיר שלא יודע הנכון, כל דבר בשנה ברורה, בשנה ברורה. חסר לנו תורה שלנו ארוכה מן ים. בשנה ברורה לוקח, מסתכל. לא כתב על החשמל, לא היה חשמל בזמן. כן, לחפש, לחפש. אני הייתי שם, ישבתי בצד רחב, עקבתי מרחוק, מה יעשו עכשיו? מסתכל, ראה אותי, קורא לי, בואי, מתבייש קצת. אומרת, אבא שלך כתב על זה, בנושא הזה, מה ההלכה? אמרתי לו, כן, כתב על זה. יש לי בחדר את התשובה שלו, הוא כותב שאם זה יהודים עשו את זה, לצורך, זה לא שכונה גדולה, אז אסור לאכול את זה. שכונה גדולה מותר, כי מסתם הם תקנו את זה לחולים שבבתים, או תינוקות שבבתים, שאם לא יהיה חשמל, יכולים לחש שלום למות, פיקוח נפש, ואגב, אנחנו נהנים מזה, תלוי. תקנו לו שכונה גדולה, יש מקום לבלוט, שיש שם זקן וחולה וכדומה, מכילים. אם לא, לא, זה שכונה גדולה, זה היה כל העיר. כמעט כל העיר היה שם הדבר הזה. אז אפשר להקל. הוא שמח, הודע לי, הוא לא אמר שאני אמרתי לו, הלך מלאם כן, שהוא מתאים. בסדר, סמכו עליו, סמכו. אבל אז הייתי מסכן איך הוא התבייש. הרגשתי, הוא התבייש, הוא צריך לשאול תלמיד, הייתי ב-17, הייתי צריך לשאול תלמיד, מה הדין בדבר הזה, ואני צריך להגיד לו ככה, ככה, הלכה. זה חבל שזה ככה. פעם זה לא היה ככה, פעם ראש ישיבה, דרושות לבושי מרדכי, אדון מכיר, מרדכי אפשטיין. היה ראש ישיבת חברון, יש לו כמה כרכים, כמה יש לו? 2-3? כבר כמה כרכים יש לו, תשובות בהלכה. כשאני ראיתי את התשובות שלו, התפלאתי. זה ראש ישיבת חברון, וכותב תשובות בהלכה. הוא היה אחד מראשי המתירים, אבקת חלב נוכרי, חלב עקום. הוא היה מראשי המתירים שהתירו אותו, לפני החזון איש. אחריו הגיע החזון איש, וגם הוא התיר אבקת חלב נוכרי. אז זה היה ראש ישיבה, וכתב תשובות בהלכה. איפה יש דבר כזה היום? אני חושב, אני אומר את זה בסוגריים, יתכן ומתביישים לכתוב תשובה בהלכה. זה בושה, אני עוסק בהלכה,
צריך לומדי שצריך לעשות, צריך לפלפל, שוב לתרץ, זה טעות, טעות, השקפה לא נכונה. גם בהלכה אתה יכול לפלפל, גם בהלכה אתה יכול לשאול לתרץ, מה זה הלכה זה מותר ויעשו, ספרי קיצורים זה הלכה, הלכה זה בית יוסף, הראשונים, מה סבר הרשב"א, מה סבר הרמב"ם, שולחן ערוך, פתחי תשובה, כל סמ"ה, כל הכלים, זה הלכה. הגיע הזמן, רק אני אסיים סיפור אחד קטן שזה הרבה מוסר הסכם. כשהיינו צעירים, אני הייתי לוקח יבי עומר, כבר אז היה חמישה כרכים, עוד לא היה כל הכרכים. והייתי אוהב את הספר הזה. קודם כל זה אבא, גם קרוב אצל אבא שלו. דבר שני, תורת אמת. תורה שמה הכל נבע מבוסס. יודע, מי גמרא, ראשונים, אחרונים, כל רז והנזלה. הוא לא מעלים, כותב תשובה, איזה קושיה או תירוץ שיש בסוגיה, שהוא גם מזכיר אותה. מעולם הוא תתפוס אותו שהוא לא הבין רשב"א, לא הבין רבי קליגה, לא הבין איזה משהו. אתה רואה, הכל אצלו מסודר. אהבתי את הספר הזה, היה לי מנורת לילה, והייתי יושב, קורא במיטה, עד שעה מאוחרת, יביע עומר. היה אחד מחברי החדר שלי, לא אהב את זה. וכך פעם היה מקנטר אותי. פעם, באוכל, היה לנו איזה ויכוח, לא זוכר מה היה הוויכוח, הוא צעק עליי לפני כולם. תגיד, מה יצא ממך בסוף? חתיכת פויסיק יצא ממך בסוף? מה יצא ממך בסוף? גם הוא אומר לי את זה, כולם עוזרים לו ביידיש, יחמן, יחמן, כן, עוזרים לו. כן, מה יצא ממך בסוף? שתקתי. אחרי רבותיי עשרות שנים, מקבל טלפון בלשכת ראש העיר. ראש העיר חסר לו את הכרך הזה וזה והקוט הזה. הוא צריך את זה. אתה יכול להשלים את זה? אמרתי, אני יש לי עניין לבוא אליו עכשיו. לפני 10 שנים אולי. יש עניין, יותר מ-10 שנים, יותר. יש עניין לבוא אליו, אני אבוא איתו את הספר. באתי אליו ואמרתי לו, רב אורי, אתה זוכר מה אמרת לי לפני 40 שנה? מה אמרת לי? מה יצא ממך בסוף חתיכת פויסק? תגיד, מה אתה אותו? פויסק או ראש העיר? מה אתה אותו? הוא זכר שהוא אמר לי את זה, ואני אספר לכם את זה. תראו איך הסתכלו לפני 40 שנה, 50 שנה, איך הסתכלו על מי שעוסק בהלכה. איזה זיזור. מה יצא ממך בסוף חתיכת פויסק? מה יצא ממך? ככה היה אווירה בישיבות אז. מסתכלים בזיזור ושומד הלכה. מי יפתח בית יוסף? שבט הנביא חלק ב' כותב, בשם הגאון החזון איש, שהייתי בחוץ ב-18, הייתי יושב את המדרש בסוף בלילות ולמד בית יוסף על הסדר. הלכות תפילה, הלכות ברכת המזון, הלכות ברכות, הלכות שבת, באמת. והיו חבריי בישיבה מצחקים עליי, מה יצא הבטלן הזה? מלמד תינוקות יצא ממנו, בסוף תראה מה יצא ממני, מה יצא מהחברים שלי. משקיעים לי פתחי, רבנו, מה הדין בזה, מה הדין בזה? וכל זה לא בא לי, אלא מלימוד בית יוסף. הייתי באחד הפעמים אצל הרב אוזנר, חיים חייתו, אמרתי לו יש הכוח, מה שפה קודם בשם החזון איש, בשם התלמיד, אז הוא מחייך, ותדע, הוא אמר לי דברים הרבה יותר קשים נגד הליבוד של העולם הישיבות, שמתייחסים בזיזול ההלכה. אמרתי, מה אמר לך? אין להגיד לי דברים מאוד חריפים. למה הרב לא כתב את זה? שאלתי אותו, מסתכל עליי מחייך, אתה יודע איפה אני גר? איפה הוא גר? אבל טוב שהוא כתב את הדברים האלו, שהיו חברה מצחקים עליו, הוא כותב, כל זה לא בא לי, אלא ללימוד הבית יוסף. אדם שלא בית יוסף, לא בחור ב-18 בית יוסף, מה זה מראה? שהלימוד שלנו גדול תלמוד שלא יביא את זה למעשה. מיום שחרב את המקדש, קדוש ברוך הוא, אין לו בעולמו, על העולמות של ההלכה. אתם יש לכם דוגמה אישית פה, בראש הישיבה שלכם, הענב הגדול, כן? איפה הוא? ראש הישיבה שלכם, שיושב, אני עוקב אחריו, מה תחשבו? והוא עוסק, הלימוד שלו, הליבד יאיר חטא. יש לכם מה ללמוד, יש לכם דוגמה אישית. אין לכם ראש ישיבה ליטאי שהוא לא עוסק בהלכה. ראש ישיבה שעוסק בהלכה, תעשו כמו שהוא עושה. תפלפלו, תקשו, תתרצו, ככה תעלו מעלה מעלה. תראו מורה רוד בישראל. מי שזוכר את מרן האבא, אתם צעירים, מי שזכה להכיר אותו, לדעי, אתה הכרת אותו. מה יברך תמיד? יהיה רצון שתהיה מורה רוד בישראל. אני נפגעתי. אחרי שהייתי ברבנות, הייתי ראש ישיבה. אמרתי לו, למה אתה עובד את כולם? תהיה מורה רעות. תגיד, אני רוצה שתהיה ראש ישיבה. אמר לי, לא טוב? אמר לי, לא. יותר טוב מורה רעות בישראל. כן, לא פחד ממך. יותר עדיף מורה רעות בישראל. זה גם אני מברך אתכם. תהיה רצון שתעלו מעלה מעלה. תהיו בקיאים בתורה. התורה שלנו זה ארוכה מן הים. בראשונים, באחרונים, בפשוטים. והחכמים, זכו להראות הלכה כדין, זכו לסייעתא דשמיא, זכו לגאולה שלמה. רב ימינו, אמן ואמן. אשרינו שזכינו. כן, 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 שאני נסבור. מותר ליהנות כל כך בתשעת הימים? בדברי תורה עליו ליהנות.
נספות. מצוות לאו ליהנות נספות. יש עשרה שלא התפללו מנחה? יש? יש. תשעה, עם הרב. אז נעשה פה עכשיו מנחה. בכלל, לך מספיק שישה. כן. שישה שלא התפללו בארבעה שפה. יש. אבל נעשה פה בחלק. כן, כן. מנחה שלוחה מהרב. אפשר, כן, כן. בכבוד, חזד, שליח ציבור. עוד פעם.